פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו, פרשת ניצבים וילך. אלה שני הפרשות שמסיימות את שנת תשס"ז. כותב הטור להלכה שפרשת ניצבים היא המסיימת את השנה, כך הוא כותב: עמדו ותקעו. קודם כל קוראים את הפרשה שנוגעת לעניין העמידה, אתם ניצבים היום, ולאחר מכן קוראים, יש תקיעת שופר, אחרי זה מגיע ראש השנה. דיברנו, הזכרנו בשבוע שעבר את דברי הזוהר הקדוש על הפסוק: אתם ניצבים היום כולכם לפני השם אלוקיכם. כותב הזוהר: בכל מקום שכתוב היום, הכוונה לראש השנה. למשפטיך עמדו היום כי הכל עבדיך. ממילא אם כתוב בתורה אתם ניצבים היום, הכוונה לראש השנה, שכולם מתייצבים לדין לפני השם. ראשיכם, שבטיכם, זקניכם ושוטריכם, כל איש ישראל, כולם ניצבים לדין בראש השנה. טפכם, נשיכם וגרך אשר בקרב מחניך, מחוטב עציך עד שואב ממך. אנחנו נמצאים בשבוע האחרון של שנת תשס"ז, בשבוע האחרון של חודש אלול. היום זה גם יום הדהילולה של מרן החפץ חיים, זכותו תגנו עלינו ועל כל ישראל. ורצון שהשיעור הזה יהיה לעילוי נשמתו הטהורה והזכה, שיהיה מליץ יושר על כל אחד ואחד ממשתתפי השיעור. אנחנו נמצאים בשבוע האחרון של חודש אלול, שהחודש הזה נקרא אני לדודי ודודי לי. הדוד, אומרים רבותינו, זה כינוי לאהבה. הדוד הוא הביטוי לאדם שאוהב, והקדוש ברוך הוא בא בבחינה של חודש אלול, הוא בא בבחינה של אני לדודי, אני הדוד, אני הדוד הנותן, ודודי לי. אבל הפסוק ממשיך: הרועה בשושנים. כותב הזוהר הקדוש: השושנה יש לה י"ג עלין. לשושנה יש 13 עלין, זה לא השושנים שיש היום. השושנה, כשהקדוש ברוך הוא יצר אותה, הוא ברא אותה עם 13 עלים שרומזות לי"ג מידות של רחמים. כותב הזוהר: אני לדודי ודודי לי. מתי יש את הבחינה הזאת? הבחינה הזאת ישנה בתקופה של הרועה בשושנים. הקדוש ברוך הוא רועה בשושנים בתקופה של י"ג מידות של רחמים שישנם בחודש אלול. מתחילים לומר סליחות החל מראש חודש אלול, ולכן הימים הללו הם ימים של חסד, הם ימים של רחמים, שהקדוש ברוך הוא יעד אותה מששת ימי בראשית להיות ימים של רחמים בבריאה. אנחנו נמצאים בשבוע האחרון של החודש הזה, של חודש אלול. כאשר רבותינו מציינים את מעלת שגב קדושת החודש הזה, חודש אלול, כותב הספר לקט יושר, שהיה תלמיד של המהריל, הוא כותב: מראש חודש אלול יתחיל בזריזות ובזהירות לעבוד על העניין של התשובה, כי אז מראש חודש אלול יש 30 יום קודם יום הדין. מראש חודש אלול עד יום הדין יש לנו 30 יום, וזמן בדין 30 יום. כותב התלמיד של המהריל: זמן בדין 30 יום. למה הוא מתכוון? בספר שיח צדק הוא מביא גמרא במסכת בבא מציע בדף קי"ז: הכותל והאילן שנפלו לרשות הרבים והזיקו פטור מלשלם. נתנו לו זמן לקוץ את האילן ולסתור את הכותל ונפלו. אם בית הדין אמר לו: יש לך זמן קצוב שאתה צריך להוריד את האילן שמוטה לרשות הרבים, ונתנו לו זמן לפרק את האוהל שמוטה לרשות הרבים, בתוך הזמן פטור. אם זה נפל בתוך הזמן שבית דין קבעו לו, הוא פטור. לאחר הזמן חייב. שואלת הגמרא: נתנו לו זמן, כמה זמן נותנים? אומרת הגמרא: זמן בדין, אמר רבי יוחנן, 30 יום. זמן בדין, שבית דין נותנים לבן אדם זמן קצוב, זה 30 יום, זה הזמן של בית דין. אם ככה, כותב התלמיד של המהריל, חודש אלול זה זמן בדין, ולכן נותנים לו מהשמיים 30 יום לסלק את האילנות שפורצים לרשות הרבים, לתקן את הכותל הרעוע. אם תיקנת בתוך 30 יום ונפל באמצע, אתה פתוח. אבל אם לא תיקנת ונפל אחר 30 יום, אתה חייב.
כותב תלמיד המהר"ל, זה חודש אלול. הקדוש ברוך הוא קובע לאדם זמן של 30 יום לתקן את מעשיו. תיקנת, הרווחת. לא תיקנת, מתחיל החיוב של בדין. נתנו לך זמן 30 יום. איפה היית עד עכשיו? אנחנו נמצאים בשבוע האחרון של זמן בסדין. נתנו לנו עוד שבוע אחד לתקן לפני שמגיע בסדין. בשבוע הבא, בעת הזאת, ראש השנה, כבר נהיה בתוך בדין. בשעה הזאת אנחנו כבר נהיה בערב הדין הרפיה, בערב היום השני של ראש השנה. והנה, כותבים רבותינו שפרשת ניצבים היא הפרשה שמכינה אותנו לראש השנה. אתם ניצבים היום כולכם לפני השם אלוקיכם, היום זה ראש השנה, כולנו מתייצבים לדין, וכותב הטור שההכנה לראש השנה, עמדו, תקראו את פרשת ניצבים, שם מונח היסוד של ראש השנה. וננסה להבין איפה מונח כאן היסוד של ראש השנה, איפה הוא תמון בפרשת ניצבים. הוא תמון בכמה וכמה מקומות, אבל נתפוס נקודה אחת. רש"י בפרשה מביא את דברי התנחומה על הפסוק אתם ניצבים היום. שואל רש"י, למה נשמחה פרשת ניצבים לקללות? פרשת שבוע שעבר, פרשת כי תבוא, למדנו על 97 קללות שעזרא הסופר תיקן להם לישראל, שיהיו קוראים צדיק חטא קללות לפני ראש השנה, והזכרנו שבתקופתו של עזרא היו מוציאים ספר תורה מיוחד וקוראים בשבת שלפני ראש השנה, אם שבת אחת מפסיקה ביניהם, היו קוראים את הקללות, למרות שבזמנו של עזרא היו קוראים את התורה ומסיימים אותה אחת לשלוש שנים. אבל בשבת אחת שלפני ראש השנה היו מוציאים ספר תורה מיוחד וקוראים את הקללות שמופיעות במשנה תורה, בפרשת כי תבוא. שואל רש"י, למה נשמחה פרשת כי תבוא לניצבים? לפי ששמעו ישראל 100 קללות חסר 2. כשעם ישראל שמע את ה-98 קללות, חוץ ממ"ט קללות שבתורת כהנים, חוץ מהקללות שנמצאות בפרשת בחוקותיי, הוריקו פניהם. אמרו, מי יוכל לעמוד באלו? מי מסוגל לעמוד 98 קללות פה, 47 שם, 49 שם? מי יכול לעמוד 147 קללות? הקדוש ברוך הוא 49, משה רבינו עוד מכפיל את זה, 98. מי יכול לעמוד בכל כך הרבה קללות? התחיל משה לפייסם. משה ראה את המצב שלהם, שנמצאו במפולת פנים כזאת, וכזה מן הרגשה מדוכדכת, משה רבינו מרגיע אותם. אומר להם משה, אתם ניצבים היום. הרבה הכעסתם לפני המקום ולא עשה עמכם כליה. כמה פעמים הרגשתם את הקדוש ברוך הוא והוא לא השמיד אתכם, והוא לא הביא עליכם את הקללות, והרי אתם קיימים לפניו. אתם רואים שהרבה הכעסתם ולא קרה שום דבר, אז אל תיבהלו מהקללות. אדרבה, אומר להם משה, והקללות והאיסורים מקיימים אתכם ומציבים אתכם לפניו. אדרבה, הקללות הם ייצבו אתכם לפני הקדוש ברוך הוא. אתה קורא את דברי רש"י, מקורם בתנחומה, ואתה לא מבין. מה עשה כאן משה רבינו? הולך, מספר להם שישנם 98 קללות למי שלא ישמור על התורה. אוי ואבוי מי שלא ישמור על התורה. קללה אחר קללה ואחר קללה, ועוד שני קללות שאנחנו לא יודעים שמזה עם ישראל פחד יותר מכל ה-98. האמת שיש בפרשה 100 קללות. רק זה 100 קללות, חסר 2, כי 2 אנחנו לא יודעים. גם חולי, גם כל חולי וכל מכה אשר לא כתובים בספר התורה הזה. מזה הם פחדו יותר מכל מה שיש כאן. אז עם ישראל רועד מפחד. עם ישראל לא יודע מה לעשות, מוריקים פניו, הוא מקבל שברון לב, הוא מגיע למצב של הוריקו פניהם, באים למשה, משה שואל אותם, למה אתם שבורים? אומרים לו, מה זה למה אנחנו שבורים? 98 קללות אתה אמרת. הקדוש ברוך הוא אמר 49. 147 קללות, מי יכול לעמוד בזה? פחד פחדים. משה אומר, רבותיי, תירגעו. רבותיי, להירגע. הרבה הכעסתם לפני המקום, ולא יעשה עמכם כליה. אז אל תהיו בלחץ. אז בשביל מה הבהלת אותם? בשביל מה הבהלת אותם? אם המטרה שלך הייתה להבהיל אותם, השגת את המטרה. הבהלת אותם, נבהלו, עכשיו הולכים לעבוד מתוך פחד, מובן. אבל אם אתה לא רוצה להבהיל אותם, אז בשביל מה הבהלת אותם?
אומר להם 100 קללות, מפיח להם שני קללות שאתם עדיין לא יודעים מה אני הולך להביא עליכם. גם כל וכל מכה אשר לא כתובים בספר, חכו חכו מה יש, חוץ ממה שאמרתי לכם. כולם רועדים, הוא רואה אותם רועדים, אומר רבותיי, לא להיבהל, לא להיבהל. אז בשביל מה אמרת? אם אתה לא רוצה שנפחד, בשביל מה אתה מקלל אותנו? כמו שעשה משה רבינו, נהג גם עזרא הסופר. בראש השנה מכנס עזרא הסופר את עם ישראל, כך מופיע בספר נחמיה בפרק ח'. לוקח עזרא הסופר ביחד עם נחמיה את עם ישראל, מכנס אותם בראש השנה, באחד לחודש השביעי, ויביא עזרא הכהן את התורה לפני הקהל, מאיש ועד אישה וכל מבין לשמוע, ביום אחד לחודש השביעי. הוא מכנס את עם ישראל בראש השנה, ביום האחד לחודש השביעי, והוא מקריא בפניהם את ספר תורת משה. ספר תורת משה זה ספר דברים. ויקרא בו לפני הרחוב אשר לפני שער המים, בראש השנה, מן האור, מן הנצח חמה, עד מחצית היום. עד חצות היום הוא קורא בפניהם חומש דברים. נגד האנשים, הוא קרא את זה מול האנשים, מול הנשים, מול המבינים, ואוזני כל העם. לאחר שהוא קורא את ספר דברים, ועם ישראל שומע מפי עזרא הסופר את ה-98 קללות, שכתוב בפרשת כי תבוא, ויאמר נחמיה הוא התרשתה ועזרא הכהן הסופר והלוויים המבינים את העם לכל העם, היום קדוש הוא להשם אלוקיכם. היום זה ראש השנה, כפי שאמרנו, יום קדוש להשם. רבותיי, הוא אומר להם, אל תתאבלו ואל תבכו, כי בוכים כל העם כשומע מדברי התורה. עם ישראל ניצב בראש השנה, עזרא ונחמיה קוראים להם את ספר דברים, עם ישראל שומעים את ה-98 קללות ופורצים בבכי, נכנסים למצב של אבלות. אומר נחמיה ואומר עזרא הסופר, רבותיי, קדוש היום להשם, ראש השנה היום, אל תבכו ואל תתאבלו. אלא מה לעשות? כי בוכים כל העם כשומע מדברי התורה. כשהם שמעו את הקללות הם פרצו בבכי. אומר להם עזרא ואומר נחמיה, ויאמר להם, לכו איכלו משמנים ושתו ממתקים ושילחו מנות ואין לכל לו, כי קדוש היום לאדוננו. ואל תעצבו, כי חדוות השם עם עוזכם. רבותיי, לא לבכות, לא להתאבל. לכו תאכלו משמנים, תאכלו בשר שמן, תאכלו ממתקים, תפוח בדבש, שימש מתמיירן, תאכלו גזר מתוק, תאכלו דברים טעימים, דברים שמנים. היום יום חג להשם, חדוות השם מעוזכם, תהיו בחדווה. אם אתה רוצה שנהיה בחדווה, תקריא לנו את הברכות, את הברכות שמופיעות בפרשת בחוקותיי, את הברכות שמופיעות בפרשת כי תבוא, ותעצור כאן, כולם יצאו, יש להם הבטחה מעזרא ונחמיה, תגיד לנו שנה טובה ומתוקה, תבטיח לנו שהכל יהיה בסדר, נלך הביתה, נשמח. אתה מוציא ספר תורה, מכנס את כולם בראש השנה, מקריא בפניהם כללות, כולם רועדים מפחד, מתחילים לבכות, כי הם יודעים מי יודע מה יבוא עלינו בשנה הקרובה. הוא רואה את כולם בוכים, כולם מתאבלים, אומר רבותיי, לא לבכות, לשמוח רבותיי, היום חג היום, תאכלו סטייק, תאכלו דבש, מה אתם בדיכאון? מה קרה לכם? מה זה, מה אנחנו בדיכאון? מעלות השחר עד הצהריים אתה מקריא כללה כללה, אתה מסביר לנו מה אנחנו נקבל אם לא נקיים את המצוות, כולם רועדים, זוחלים ורועדים אימת יום בועך, זורדים מראש השנה, הגיע צהריים, אתה אומר, חבר'ה, לכו לאכול, למי יש תיאבון עכשיו לאכול? הוצאת לנו את התיאבון בכלל, על מה אתה מדבר? הולך עזרא, עושה בדיוק מה שעשה משה רבינו. הוא רואה מביל אותם, אומר להם 98 קללות, רואה מצב של הוריקו פניהם, כולם רועדים, אומר, אתם רועדים, לא נורא, לא לפחד. אתם רואים, חטאתם, לא ישמיד אתכם, תהיו רגועים. מה עשה כאן? מה בדיוק רצה? הלך עזרא ועשה בדיוק מה שעשה משה רבינו. מה מונח כאן במעשה הזה?
כדי להיכנס לנושא בעזר השם יתבורך. ניכנס קצת, להיות בשבוע הבא בליל שישי אין שיעור, אז זה השיעור האחרון לפני ראש השנה בעזר השם. אז בואו קצת ניכנס לעניין של ראש השונה, ניכנס לסגל קדושת היום הזה שנקרא ראש השנה הבא עלינו ועל כל ישראל לטובה. אומרת הגמרא במסכת ראש השנה בדף ט"ז עמוד ב', אמר רב קוספדאי, אמר רב יוחנן, שלושה ספרים נפתחים בראש השנה. בראש השנה יש שלושה ספרים, לא שהקדוש ברוך הוא צריך ספרים, אבל כדי להמחיש לנו איך שזה נעשה שם, אז כתוב בחז"ל שלושה ספרים נפתחים, אחד של רשעים גמורים, אחד של צדיקים גמורים ואחד של בינונים. צדיקים גמורים נכתבים ונחתמים לאלתר לחיים, רשעים גמורים נכתבים ונחתמים לאלתר למיטה, בינוניים תלויים ועומדים מראש השנה ועד יום הכיפורים. זכו נכתבים לחיים, לא זכו נכתבים למיטה. כאן מתארת לנו הגמרא מה נעשה בראש השנה למעלה, הרי זה נקרא בכסל ליום חגנו, כל יום הדין מכוסה מאיתנו, בתורה בכלל לא מופיע שזה יום דין. בתורה מופיע זיכרון תרועה, יום תרועה, אבל זה שזה יום דין לא מופיע. אבל מי שהמחיש לנו יותר מכל מה נעשה בשמיים ביום הדין, עשה את זה רבי אמנון ממגנצה בפיוט שהוא כתב, הוא נתן את תוקף קדושת היום, וכך תמצאת רבי אמנון ממגנצה בדיוק מה נעשה בשמיים בראש השנה. מקור הדברים הוא בזוהר הקדוש בפרשת אמור, פרשת אחרמות, ובשופר גדול יתקע וכל דממה דקה יישמע, ומלאכים יחפזון וחילו רעדה יוחזון, ויאמרו הנה יום הדין לפקוד על כל צבא מרום בדין, כי לא יזכו בעיניך בדין, וכל באי עולם יעברו לפניך כבני מרון. כבחרת רואה עדרו מעביר צונו תחת שבטו, כן תעביר ותספור ותמנה ותפקוד נפש כל חי, ותחתוך קצבה לכל בריותיך ותכתוב את גזר דינה. וכאן מתחיל רבי אמנון ממגנצה לפרוט לפרטי פרטים. בראש השנה יכתבון וביום צום כיפור יחתמון, כמה יעברון וכמה יבראון, מי יחיה ומי חלילה לא, מי בקיצו ומי חלילה לא בקיצו, מי באש ומי במים וכולי וכולי, עד שהוא מגיע לסוף מי ישפל ומי ירום, ותשובה ותפילה וצדקה מעבירים את רוע הגזירה. הרב דסלר בספרו מכתב מאליהו, כותב הרב דסלר שאבא שלו כתב לו במכתב, הוא אומר לו, אם אתה רוצה לדעת מה זה ראש השנה, תעביר אל מול עיניך מה קרה בשנה האחרונה עם כל אחד ואחד מבני המשפחה, תעביר אל מול עיניך מה קרה עם עם ישראל בשנה האחרונה, ואז תבין שכל זה נגזר בראש השנה. אם אנחנו עומדים ומתבוננים רק מה קרה בחודש אב, סתם אדם יושב לעצמו, מפשפש במעשה וחושב, ריבונה דכולי עלמא, שבעה בחורים בני תורה, שבעה בחורים בני תורה, עמלי תורה, אנשים שהיו עד ים לגדולות, הלכו, הסתלקו לעולמם בחופשה של שלושה שבועות, מי ישלם ומי יתייסר. אתה רואה אנשים של מי במים, בקבוק מים היה חסר לו. כל זה נגזר בראש השנה. אומר הרב דסלר, תעבור, תתבונן, תחשוב, שלא יעבור עליך ככה ברגע אחד ליד האוזן. תתבונן מה זה ראש השונה, תפשפש, תעבור על העיתון, תראה מה היה בשנה האחרונה. כל זה נכתב בראש השנה. אז אדם שעובר על הדברים האלה, אדם שמפשפש במעשיו ובוחן, הוא רואה מה זה ראש השנה, אז ודאי שחילו רעדה יוחזון. בזוהר בפרשת אחרמות, ומי שמרחיב בכך הרבה הוא הפני יהושע במסכת ראש השנה בדף ט"ז, ראש השנה הוא יום דין גמור. בראש השנה אין רחמים. ראש השנה דן הקדוש ברוך הוא בדין בלי רחמים. ראש השנה הוא יום דין גמור לכל באי עולם. ואותו יום יושב הקדוש ברוך הוא עם כל פמליה שלו,
שהם השרים העליונים, כדכתיב בספר דברי הימים, ראיתי השם צבקות יושב על כיסו, וכל צבא השמיים עומדים על ימינו ושמאלו. והיינו, כותב הפני יהושע, אלו שמימינים לזכות, ואלו שמסמילים לחובה, ומשום מה הכתיב אם יתקע שופר בעיר ועם לא יחרד. כותב הפני יהושע, ומשום מה חרדים ועצבים, כיוון שהשרים מסמילים ומקדרגים מעכבים על ידו. מה שאין כן ביום הכיפורים שהוא עת רצון, ויום סליחה ומחילה שנתרצה הקדוש ברוך הוא למשה לקבוע אותו, ליום סליחה וכפרה לדורות. ואמרינה דבהה יומה לת לרשון לשטן להסטוני, אין רשות לשטן להסטין, דבהה יומה נתקיים ונשגב השם לבדו ביום ההוא. ראש השנה זה יום דין עם כל המשמעות של דין בלי רחמים. יום הכיפורים הוא יום שכולו רחמים בלי דין. בספר סניף מלוכה הוא מביא דברי הגאון מבילנה על פיוט שאנחנו אומרים בשבת, כל אדון על כל המעשים, המתגאה על חיות הקודש ונעדר בכבוד על המרכבה, זכות ומישור לפני חיסו, חסד ורחמים לפני כבודו, ועל פי נוסח ספרד. אומר הספר סניף מלוכה בביאור דברי הגאון מבילנה, זכות ומישור לפני כיסו זה ראש השנה. בראש השנה דנים רק בזכות ומישור, מה שמגיע לך על פי דין ועל פי יושר. ביום הכיפורים שם המעלה של חסד ורחמים לפני כבודו. ביום הכיפורים אתה נמצא לפני הקדוש ברוך הוא לבד, אתה לא נמצא לפני הכיסא, הכיסא הכוונה יום הדין. ביום הכיפורים אתה נמצא ליד הקדוש ברוך הוא. יום הכיפורים זה יומו של הקדוש ברוך הוא לבד, בלי פמליה של מעלה, כי זה לא שייך לפמליה של מעלה, זה שייך רק לכנסת ישראל. יום הכיפורים זה מתנה שהקדוש ברוך הוא נתן אך ורק לעם ישראל, ולכן הוא יושב לבד בדין, ואתה ניגש לפניו, ושם מיד עשרה חמים. וזה מה שנאמר, חסד ורחמים לפני כבודו. בראש השנה הוא יום דין, שהספר זרע ברך בפרשת ניצבים מביא שכל פמליה של מעלה עם כל הממונים על 70 האומות, כל ה-70 שרים הממונים על 70 אומות יושבים בדין בראש השנה. למה? כי כל באי עולם יעברו לפניך כבני מרון. לא רק עם ישראל עובר בראש השנה, גם ארצות הברית וגם היפנים וגם הסינים וגם השוויצרים וגם הגרמנים, כולם באים לדין בראש השנה, וכל באי עולם יעברו לפניך כבני מרון. ועל המדינות בו יאמר איזו לחרב ואיזו לרעב ואיזו לסובה, הכל נידון, כל האומות כולם. אז אם כל האומות נידונים, אז גם השרים הממונים על 70 אומות נמצאים בדין, והיות ואצלהם לא שייך הנהגה של רחמים, אז ראש השנה הוא יום דין בלבד, הוא דין על דין על ממש, זכות ומישור, רק מה שמגיע בזכות וביושר. לכן הדין הוא בראש השנה כל כך קשה, כותב הזוהר, עד שאפילו מלאכי השרת רועדים מפחד. כשרבי אמנון ממגנצא כותב, ומלאכים יחפזון וכילו רעדה יוחזון את מלאכי השרת ויאמרו הנה יום הדין. ישאל השואל, מה הם מפחדים? מה יש למלאך לפחד? ודאי שיש למה לפחד, כי גם מלאכים נידונים בראש השנה. כתוב בחז"ל שבשעה שהמלאכים באו ללוט ואמרו לו, כי הופכים אנחנו את המקום, אמר הקדוש ברוך הוא, אתם הופכים? מי אתם בכלל? ננחון מלחיצתו של הקדוש ברוך הוא 138 שנים, אז מי ישרת את הקדוש ברוך הוא בפמליה של מעלה? גם זה נידון בראש השנה. אז גם המלאכים עצמם מפחדים בראש השנה, כמו שאומר איוב, הן בעבדיו לא ימין ובמלאכיו ישים תהולה. אם ככה אנחנו מבינים שראש השנה הוא יום דין. וחז"ל בגמרא במסכת פסחים בדף נ"ד עמוד ב' אומר איתנו רבנן, שבעה דברים מכוסים מבני האדם: יום המיטה ויום הנחמה ועומק הדין. הדין של הקדוש ברוך הוא עומק הדין שאין בריאה יכולה לעמוד להבין מהו עומק דינו של הקדוש ברוך הוא.
והגמרא במסכת ערכין בדף י"ז אומרת, תנא רבי אליעזר הגדול אומר, אלמלא בא הקדוש ברוך הוא בדין עם אברהם, יצחק ויעקב, אין יכולים לעמוד בפני התוכחה. אם הקדוש ברוך הוא מדקדק עם אברהם, יצחק ויעקב בדין, גם האבות הקדושים לא היו עומדים בדין. כותב המסילת ישרים בדרך קניית הזהירות, הערה לכל ההמון, כי עניין השכר והעונש בראות עומק הדין עד איכן מגיע, אשר באמת ראוי להזדעזע ולהתחרט תמיד. כי מי יכול לעמוד ביום הדין ומזדק לפני בורו, ואשר השקפתו מדקדקת על כל דבר קטן או גדול, עד שאמרו חז"ל, ומגיד לאדם מה שכו, אפילו שיחה קלה שבין איש לאשתו מגיע לדין. אם ככה כותב הרמח"ל בספרו מסילת ישרים, מי יכול לעמוד בעומק הדין? במדרש רבה, בפרשת משפטים, פרק למד, פסוק י"א, מופיע בקשתו של דוד המלך מהקדוש ברוך הוא, שהקדוש ברוך הוא ישפוט אותו. הוא מעוניין לעמוד במשפוט. פסוק בספר תהילים בפרק ז', אומר דוד המלך, ריבונו של עולם, שופטייני השם כצדקי. ריבונו של עולם, אני מבקש ממך שתשפוט אותי. בדק, אומר המדרש, ולא היה מי שילמדנו עומק הדין. לא היה מי שיסביר לדוד המלך מה זה עומק הדין. דוד המלך, כשהתחיל הדין, התחיל דוד צובח, אומר המדרש, ואל תבוא במשפט את עבדך. ריבונו של עולם, אני מתחנן, אל תדון אותי במשפט. איוב היה בטוח שהאיסורים שבאים עליו לא מגיעים לו. הוא בא לקדוש ברוך הוא ואומר, ריבונו של עולם, מי ייתן ידעתי ואמצעהו, הלוואי ואני אדע איפה נמצא הדיון של הדין של הקדוש ברוך הוא, וארכה לפניו משפט. אני רוצה לערוך לפניו משפט, יש לי הסבר לכל מה שעשיתי, אני בטוח שאני צדיק, אין, לא יכול להיות עליי תביעה. הקדוש ברוך הוא מעיד עליו, איש ירא אלוקים ושר מרע, הוא בטוח שאין לו שום עוון, הוא יכול להסביר כל שאלה, יש לו תשובה לכל דבר שהוא עשה. אומר המדרש, משל לבריון שהיה שיקור. איוב התנהג כמו בריון שיקור. מה עושה בריון שהוא גם בריון והוא גם שיקור? אדם שהוא בריון, אז הכוח שלו עצמו גם מפחיד, אבל בריון שהוא שיקור הוא מפחיד פעמיים, כי אין לו שליטה על המעשים שלו. מה עשה הבריון השיקור? בעט בפלקי, הוא היה לו שם שוער בבית הסוהר, נתן לו ביתה, הרג את השוער, ברחו כל האסירים החוצה. רגם איכונים של מלך, הוא ראה בחוץ פסל של המלך, רגם אותו באבנים, וקילל לשוטר, הוא ראה שוטר של המלוכה, קילל אותו, ואמר, אחרי שהוא עשה את כל המעשים האלה, הוא עוד ניגש, הבריון הגדול, הוא ניגש ואומר, הודיעוני איפה המלך שרוי, בואו תראו לי איפה הוא יושב, איפה הוא דן אנשים, אני רוצה ללכת אליו. בריון שיקור, הוא רוצה ללכת איפה שהמלך דן אנשים. אני אגיע לשם ואני מלמדו את הדין, אני אלמד אותו איך דנים אנשים. הראו לו את המלך יושב בבמה, אמרו לו, הנה פה, כאן המלך יושב ודן אנשים. הוא יושב מן הצד הבריון ורואה כיצד מגיע לדין אחד אחרי השני, מגיעים בכירי המלכות לפני המלך לדין. הוא רואה המלך נותן הוראה לסגור את המטורנה, לקחת אחד מהחשובות במלכות להסגור אותה בכלא. רואה את הרד הפרקוס, הוא גורש ומגרש את שר העיר. סימה לדוקוס, הוא עיוור את הנכבד מבית המלוכה. נתן קטריקי לקרקטוס, הוא נתן עונש חמור לראשי גדודי החילות. קרב גיסי למגיסטר, הביא גזרי עצים כבדים וקשר את זה לראשי האסיר. יושב שם איוב ורואה איך שהמלך מייסר את הנבחרים ביותר במלכות. התחיל איוב לרעוד ואמר, משה לעיר עושה כך? ככה המלך מעניש את הבכירים ביותר במלכות? בבקשה, הוא אומר, שיקור הייתי, אל תדון אותי, לא הייתי אחראי למעשיי. אומר המדרש, כך אמר איוב, היה עומד וצובח, מי ייתן ידעתי ואמצעהו, הערכה לפניו משפט.
ריבונו של עולם, יש לי תשובה להכל, בוא תדון אותי, אני מוכן להיות נידון לפניך. והתחיל להתבטא בביטויים קשים כלפי מעלה. אמר, יפשחו כוכבי נשפו, יאבד יום יבלד בו. הוא קילל את הלילה, הלילה הזה ייקחהו האופל. השמיע ביטויים קשים, כיוון שראה את המלך יושב בבמה, וראה איך שהמלך דן משפט, אמר, אנא, אל תדון אותי, שיקור הייתי. סגר למטורנה, לקח את מרים הנביאה, אותה אישה הנביאה שהקדוש ברוך הוא העמיד שלושה מושיעים לישראל, משה, אהרון ומרים, סגר אותה לשבעה ימים. תרד למשה, לקח את משה רבינו, אמר לו, אתה נתת מכה אל הסלע, לא דיברת, אתה לא תיכנס לארץ ישראל. סימה לדוקוס, לקח את יצחק אבינו, עיני יצחק עבדו מזוקן, הוא לא יכול לראות, ותיכנה עיניו מראות. למה? אומרים חז"ל, הוא הסתכל בשכינה בשעת העקידה. רואי איוב אומר, יצחק אבינו, מסמאים לו את העיניים. נתן קטריקי לאברהם, אברהם אבינו שואל שאלה, ריבונו של עולם, במה ידע כי רשנה? אומר הקדוש ברוך הוא, אתה שואל שאלות? ידוע תדע כי גר יצרך בארץ עולהם ועבדו מינות עם 400 שנה. קרב גיסין על יעקב, קשר ליעקב אבן על הרגליים, שנאמר והוא צולע על ירחו. אומרים חז"ל, יעקב אבינו אמר לפרו, פרו שואל אותו, בן כמה אתה? אומר יעקב אבינו, מעט ורעים, החיים שלי היו קשים, כמה חיים קשים היו לי. אומרים חז"ל, אמר הקדוש ברוך הוא, אני מילתתיך מעשיו, אני מילתתיך מלבן, אני החזרתי לך את דינה, החזרתי לך את יוסף, ואתה אומר מעט ורעים. חייך על כל מילה שהוצאת מהפה שלך, כל מילה תירת שנה משנות חייך. הפחיתו לי יעקב אבינו 33 שנים משנות חייו, יצחק חי 180 שנה, הוא חי 147 שנים. רואה איוב מה הקדוש ברוך הוא עושה בדין, אומר, בבקשה ריבונו של עולם, אל תדון אותי, אני מתחנן לפניך, מבקש סליחה, לא רוצה שתדון אותי. כותב רבנו ירוחם ממיר בספרו דעת חוכמה ומוסר, חלק א' מאמר ע"ט, על הפסוק שמופיע בספר ישעיהו, אנחנו אומרים את זה בתפילות ראש השנה, ויקבע השם צבקות במשפט. המקור היחיד שממנו מוקבע הקדוש ברוך הוא במשפט, הוא בשעה שיוצא ממנו מידת הדין. מידת הדין מקביעה את הקדוש ברוך הוא. כותב רבנו ירוחם ממיר בזה לשונו, יסוד ראש השנה הוא משפט, וההכנה לראש השנה שילמד אדם משפט חומר הדין. אם אתה רוצה להיכנס לראש השונה כמו שצריך, תתבונן במשפט חומר הדין. נביא ברשותכם שניים או שלוש מקומות לדקדוק הדין, שמי שקורא את הדברים האלה בחז"ל אוחדת אותו רעדה ופלצות. הגמרא במסכת חגיגה בדף ה', מביאה הגמרא, רבי אליעזר כמעטי להי קרא, רבי אליעזר שהמגיע לפסוק בספר שמואל, ויאמר שמואל אל שאול, למה הרגזתני להעלות אותי? אומרים חז"ל, ומה שמואל הצדיק היה מתיירא מן הדין, אנו על אחת כמה וכמה. על מה מדובר? מסופר בספר שמואל שכאשר שאול היה בדילמה מה לעשות, הפלישתים מקיפים אותו, הוא לא יודע מה לעשות, הוא ניסה לשאול באורים ותומים, לא מקבל תשובה. הוא ניסה לשאול בחלום, הוא לא מקבל תשובה. הוא נמצא במצב של חוסר אונים, הוא לא יודע מה לעשות. למרות שהוא השמיד את כל בעלות הבעל, נשארה בעלת בעל אחד, והוא יורד אליה מחופש, הוא מנסה להוציא ממנה שתוריד לו בבקשה את נשמתו של שמואל למטה. היא מורידה לו את השם את שמואל למטה, ובאותו רגע שהיא מורידה את שמואל למעלה, למטה, היא התחילה לצעוק, ותצעק בקול גדול. צועקת בעלת האוב בקול גדול, שאותה, מה את צועקת? והיא אומרת לשאול, ראיתי אלוקים עולים. מה זה אלוקים עולים? אומרים חז"ל שם במדרשים, אלוקים זה אחד, עולים זה שניים. מה זה היא ראתה אלוקים עולים? היא ביקשה להוריד את הנשמה של שמואל, איזה אלוקים הגיע? כתוב בחז"ל, וכאן מופיע גם בגמרא במסכת חגיגה, שכאשר שמואל ירד,
הוא משך איתו ביחד את משה רבינו. הוא אמר, אנא ממך, בוא איתי ביחד. הולכים לקרוא לי לדין חדש, בוא תעיד עליי שקיימתי את כל מה שכתוב בתורה. וזה מה שהיא אמרה, ראיתי אלוקים, היא ראתה את משה רבינו שנקרא אלוקים, כי הקדוש ברוך הוא אמר לו, הנה נתתיך אלוהים לפרעה. משה רבינו גם נקרא בתורה, וזאת הברכה אשר ברך משה, איש האלוקים. דורשים חז"ל, מחציו ומטה איש, מחציו ומעלה אלוקים. היא רואה פתאום אלוקים, או שרבינו מגיע עם שמואל. למה הוא מגיע? שמואל נבהל, הולכים לקרוא לו לדין. אומרים חז"ל, שמואל מפחד מהדין. שמואל כבר עבר את הדין, עבר את הדין בשמיים, הגיע לגן עדן, יושב ונהנה מזיו השכינה. פתאום קוראים לו. מי קורא לו? מה קרה? אוי אוי אוי, נזכרו על דבר אחד לא לדון אותי. תופס את משה, אומר, בוא, בוא איתי ביחד. אתה תעיד עליי שאני בסדר. אומר המדרש ויקרא בפרק כ"ו, למה הרגזתני להעלות אותי, שהיה שמואל סבור שהוא יום הדין, ונתיירא והעלה למשה אמו, של אלוקים אל המשה שנאמר, ראה נתתיך אלוהים לפרעה. אומר המדרש, והלא דברים קל וחומר, ומה שמואל שכתוב בו, וידע כל ישראל מדן ועד באר שבע, כי נאמן שמואל לנביא להשם, שהיה סבור שהוא יום הדין נתיירא, אנו הלכת כמה וכמה. אם שמואל הנביא רועד מיום הדין, הוא כבר יושב בגן עדן, קוראים לו על דבר אחד, הוא רועד מפחד. אנחנו מה נענה? שואלים חז"ל, ממה הוא פחד? ממה הוא פחד? ישנו אבון אחד שהוא חשב שעל זה הולכים לקרוא לו. מה קרה? כשהוא היה ילד קטן, האמא שלו הביאה אותו לשמואל, האמא שלו הביאה אותו לאלי. הביאה אותו לאלי, ואיך שהיא מביאה אותו לאלי, אלי מחפש כהן שישחט לו את הקורבנות. אומר לו שמואל הקטן, אלי, לשחיטה לא צריך שיהיה כהן. בפסוק כתוב, והקריבו הכהנים. רק מהקרבה ואילך צריכים. לשחיטה, שחיטה כשרה בזר. אמר לו, אתה צודק, שחיטה כשרה בזר, אתה צודק. אבל יש לך דין של מורה הלכה בפני רבך, ומורה הלכה בפני רבו חייב מיתה. שומעת מזה חנה ומתחננת בפני אלי, אנא, אל תהרוג אותו. אל הנער הזה התפללתי. חוזר שמואל חזרה אחורנית, פתאום מזיקים אותו. הוא אומר, אוי, אולי על זה הולכים לדון אותי. הוא תופס את משה, לוקח אותו. מה משה יכול לעזור לך? אומרים מהמפרשים בעין יעקב, משה רבינו גם היה לו דבר כזה. בשעה שמשה רבינו אסף 70 זקנים, שני זקנים נשארו במחנה, אלדד ומידד, והם התנבאו, משה מת ויהושע מכניס. רצו האנשים למשה רבינו ואמרו לה, אדוני משה כלהם, הם מספרים פה דברים. מה אומר משה רבינו? הלוואי, הוא אומר, שכולם יהיו נביאים, שיגידו מה שהם רוצים, מי ייתן ויהיה כל מה שהם נביאים. אמר שמואל, בוא בוא אתה איתי ביחד. אם יבואו לשאול למה הוריתי הלכה, תגיד שבזמנך גם היה אותו דבר. ואתה אמרת, מי ייתן ויהיה כל מה שהם נביאים, תלמד עליי זכות. אומר המדרש, שמואל פחד מיום הדין. מה נגיד אנחנו מיום הדין? במדרש רבה פרשת מסעי, על הפסוק ויאמר השם אליו, זאת הארץ אשר נשבעתי לאברהם, ליצחק וליעקב, לאמור לזרעך אתננה, הריתיך בעיניך. אומרים חז"ל במדרש, מלמד שראה הקדוש ברוך הוא למשה דור דור ודורשיו, דור דור ושופטיו, דור דור ומנהיגיו, דור דור ופושעיו, דור דור וצדיקיו, וראה הקדוש ברוך הוא למשה רבינו גהנום. משה עומד להסתלק מן העולם, והקדוש ברוך הוא מראה לו גהנום, ושואל משה רבינו, ריבונו של עולם, מי נידונים בו? את מי אתה הולך לדון במקום הזה שנקרא גהנום? אמר לו הקדוש ברוך הוא, הרשעים והפושעים. בגהנום ישבו רשעים ופושעים, שנאמר פסוק בספר ישעיהו, ויצאו וראו בפגרי האנשים הפושעים בי, הם ישבו בגהנום. התחיל משה מתיירא מן הגהנום. משה התחיל לראות. אמר לו הקדוש ברוך הוא, הריתיך בעיניך,
רק רציתי שתראה, ושמה לא תעבור, אתה לא תיכנס בפנים. שואל הסבא מכלם, והלשון שלו כל כך חריפה, ישתוממו כל אנשי ליבב, חילו רעדה יוחזון בירותם דבר מבהיל שכזה. הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבינו, משה שואל אותו, תגידי מי יהיה בגיהנום? אומר לו, הרשעים והפושעים. התחיל משה מפחד. ממה אתה מפחד? ממה אתה מפחד? שאלת את הקדוש ברוך הוא, מי בגיהנום? אז מה הוא ענה לך? רשעים ופושעים. אז מה אתה מפחד? משה רבינו לא היה בטוח אם הוא לא נחשב בקבוצה הזאת ששייכת לגיהנום. אז שהקדוש ברוך הוא אמר לו, לא, ראיתיך בעיניך ושמה לא תעבור. זה רק בשביל לראותם בלבד. אתה לא תיכנס לשם. משה רבינו פחד, אולי הוא שייך לשם. למה הוא שייך לשם? כותב הסבא מכלם, יש לו חטא מי מריבה. משה רבינו יש לו חטא מי מריבה, הקדוש ברוך הוא אמר לו לקחת את המטה, ללכת לסלע ולדבר אליו. אומר הסבא מכלם, בוא נעשה חשבון. מה זה חטא מי מריבה? משה רבינו לכל היותר עשה כאן מעשה בשגגה. הוא שומע מהקדוש ברוך הוא לקחת מטה ולדבר לסלע. בפעם הקודמת בפרשת בשלח שהקדוש ברוך הוא אמר לו לקחת מטה, מה הוא אמר לו? להכות בסלע. על הסלע הח ויצאו מים. בפעם הראשונה אמר לו להכות. משה רבינו נמצא תחת הרושם של המכה הראשונה, אומר לו הקדוש ברוך הוא לקחת מטה וללכת ולדבר אל הסלע. משה טעה. במקום לדבר הוא עיקה את הסלע. יש לו מקור לטעות. מאיפה המקור לטעות? הוא כבר פעם אחת עיקה את הסלע. מקסימום מדובר כאן בשויגג. והקדוש ברוך הוא אומר, תשמע, אתה חטאת, אתה לא תיכנס לארץ ישראל, תיקבר כאן מול בית פאור. מספיק לחפר על החטא הזה? מספיק לחפר, נכון? משה רבנו מתחנן 515 תפילות, תכניס אותי. אומר לו, לא. אחרי 515 תפילות והעונש לא להיכנס לארץ ישראל, מראה לו הקדוש ברוך הוא את הגיהנום ואומר לו, אל תדאג. משה רבנו שואל, מי בפנים? אומר לו, פושעים ורשעים. התחיל משה לפחד. מה אתה פחד? אתה פושע? אתה עבריין? מה אתה פחד? הקדוש ברוך הוא אומר לו, לא, אתה לא שייך לשם. הראיתיך בעיניך ושמה לא תעבור. אומר הסבא מכלם, הקדוש ברוך הוא לא אמר לו, זה לא בשבילך. הקדוש ברוך הוא לא אמר לו, אתה הכי נאמן שלי, אתה לא שייך לשם, אתה האיש הנאמן ביותר שלי. הקדוש ברוך הוא אומר, רק תראה בעיניים, אתה לא תיכנס. ומשה רועד מפחד על עבירה של שוגג. אומר הסבא מכלם, מה יאמרו אזובי הקיר? מגיעים לראש השנה לא עם שוגג, עם הרבה יותר משוגג. אז אם משה רועד מזה, מה נאמר ענן? בראש השנה, ביום א' זה ראש השנה, אנחנו קוראים בתורה, והשם פקד את שרה. בהפטרה אנחנו קוראים שהקדוש ברוך הוא פקד את חנה, ונולד שמואל. בהפטרה של יום ב' של ראש השנה אנחנו קוראים על רחל אמנו, מניקולך מבכי ועינייך מדמעה. מדוע מזכירים את אלה שלושתן בהפטרות ובקריאת התורה? משום שהגמרא במסכת ראש השנה בדף י' אומרת, בראש השנה נפקדה שרה, בראש השנה נפקדה רחל, ובראש השנה נפקדה חנה. ומשום כך קוראים את ההפטרות הללו ואת הקריאות הללו. הגמרא במסכת בבא בתרא בדף ט"ז אומר הרב לוי, שטן ופנינה לשם שמיים התכוונו. פנינה דכתיב וכי עשת הצרתה גם כעס בעבור הרימה. רבותיי, בואו קצת ניכנס לעומק הדברים. ההפטרה הזאת הרי מצמררת כשקוראים אותה. חנה התחתנה עם אלקנה, היא הייתה נשואה שנה, שנתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, לא זוכה להיפקד. לא זוכה. אלקנה הצדיק עושה פעילות עצומה להעלות את עם ישראל לירושלים. יש לו אישה קרה, הוא עולה כל פעם להתחנן שהקדוש ברוך הוא יפקוד אותה.
וכשחנה רואה שאין לה ילדים, היא פונה לבעלה ואומרת, בעלי היקר אלקנה, זה שאני לא יכולה להביא ילדים לעולם, זה לא סיבה שלא תיקח לך אישה נוספת. והצדקנית הזאת חנה מסכימה להכניס אליה הביתה צרה, אישה נוספת בתוך הבית, עכשיו גמרו יבומס, כולנו יודעים צורה צורוצו, כל הצרה שמכניסים אישה נוספת. מכניסים אישה נוספת, אלקנה בוחר אישה צדיקה ויראת שמיים, הלוא היא פנינה. ברוך השם, פנינה נכנסת לביתו של אלקנה בסייעתא דשמיא, מתחתנים, ובסייעתא דשמיא נולדים להם 10 ילדים. 10 ילדים הם זוכים בסייעתא דשמיא שיבואו לעולם, ובינתיים חנה נשארת עקרה. עוד ילד, עוד מזל טוב, עוד מזל טוב, ברוך השם, כולם באים לשולם זוכר, כולם באים לפדיון הבן בפעם הראשונה, ואחרי זה באים כל פעם לברית או לקידוש, שמחות. כולם ניגשים לאלקנה, אומרים לו מזל טוב, נכנסים לבית, אומרים לפנינה מזל טוב, אומרים לחנה בקרוב אצלך בשמחות. אומן, יופי. פנינה יולדת ילדים וחנה עקרה. פנינה נכנסה לבית של אלקנה כאשר חנה הסכימה שהיא תיכנס מתוך כוונה, אם הקדוש ברוך הוא יראה שהכנסתי צרה לביתי, אולי בזכות זה גם אני אפקד. 10 ילדים היא יולדת ועדיין לא נפקדה. ופנינה הצדקנית, אשתו של אלקנה, גדול הדור, נשארת עקרה, ומה עושה פנינה? הולכת כל הזמן ומכעיסה אותה. והכעסת צרתה גם כעס בעבור הרימה. היא הלכה, חז"ל אומרים לנו בילקוט שמעוני, הייתה עושה מעשים שהמעשים שלה היו גורמים לחנה למרר בבכי. בבוקר יש לה 10 ילדים לשלוח לחדר, וכשיש 10 ילדים לשלוח לחדר צריך להלביש את הילדים האלה. נו, היא מלבישה אחד ומלבישה שני ושלישי, וכך היא מלבישה עוד ילד ועוד ילד, ומלבישה את כל 10 הילדים, והיא צועקת לחנה מהחדר, חנה, תלבישי את הילדים שלך, עוד מעט באה הסעה. לחנה אין ילדים. היא שומעת את הדברים האלה, היא עוטפת את פניה בידיה, שמה את ראשה על הכרית ופורצת בבכי. בשעה 14:30 הילדים מתחילים לבוא מהחדר, פנינה מתכוננת לבואם של הילדים, והיא אומרת לחנה, חנה, תלכי תשימי דבר על הגז, עוד מעט הילדים שלך באים מהחדר, שיהיה להם מה לאכול, משהו חם. שומעת את זה חנה, אין לה ילדים, והיא מוזילה דמעות, מורידה דמעות, עוד דמעה ועוד דמעה, והקדוש ברוך הוא סופר את הדמעות אחת אחת, וכוס היגון והצער של חנה מתמלא. אומר הקדוש ברוך הוא לפנינה, פנינה, וכי עשת צרתה גם כעס בעבור הרימה, את רצית שיתערעים בקולה, שיהיה ברקים ורעמים, חייך, שלאחר כל רעם יורד מטר. אם את גרמת לה שיהיה לה בעבור הרימה, אוהו יבוא גשם, אוהו היא תיפקד, ועוד איזה גשם, גשמי ברוכת. למה עשתה את זה פנינה? פנינה אישה צדיקה, היא הרי נכנסה לבית של אלקנה בזכות חנה. איפה הכרת הטוב שלה? למה עשית את זה? מעיד לנו רב לוי בגמרא במסכת בבא בסרא, פנינה לשם שמיים התכוונה. פנינה רצתה שחנה תמלא כוס של דמעות. היא לא הכרה שנה ראשונה, היא לא הכרה שנה שנייה. הודיעו לה כבר כולם, אין לה סיכוי להביא ילדים. אבל ידע פנינה שהיא תמלא כוס של דמעות, הקדוש ברוך הוא ייתן לה ילדים. אבל אחרי 16 שנה, 17 שנה, 18 שנה של הכרות, כבר לא בוכים יותר, מתרגלים למצב. 19.5 שנים הייתה חנה עקרה. 19.5 שנים. ידעה פנינה שהיא תמלא כוס של דמעות, היא תזכה לבן כמו שמואל. והיא הולכת ודוקרת אותה, ועוקצת אותה, ופוגעת בה, והכוס של הדמעות מתמלא, וברוך השם,
אחרי הרעמים יורד מטר, בראש השנה נפקדה חנה. אומר הפסוק, חנה משוררת לקדוש ברוך הוא שיר, עד עקרה ילדה שבעה ורבת בנים אומללה. שואלים רבותינו, איזה עקרה ילדה שבעה? חנה הייתה עקרה, היא לא ילדה שבעה. הכתוב מעיד שלחנה היו חמישה ילדים, ותלד שלושה בנים ושתי בנות. אז איזה שבע ילדים יש לה? אין לה שבע. מספרים לנו חז"ל כיצד היו לה שבעה ילדים למרות שבפועל ילדה חמישה. אומרים חז"ל, רש"י מביא את הדברים בספר שמואל, כל לידה שהייתה חנה יולדת בן, הייתה פנינה קוברת שניים. שמואל חוזר, אלקנה חוזר מבית החולים, מודיעים לו, מה זו טוב? נולד לך בן, הוא מברך הטוב והמתים. מגיעים מטיפול נמרץ, אומרים, מתו שניים. הוא מברך דיון או אמס. כל ילד שנולד לו מפנינה, מתו מחנה, נולדו לו, מתו לו שניים מפנינה. ילדה חנה את הילד הראשון, מתו שניים. את הילד השני מתו עוד שניים. נולדו ארבעה, יש להם כבר בבית הקברות שורה. שמונה קברים מילדיה של פנינה. חנה התעברה עם הילד החמישי, יודעת עכשיו פנינה ששני הילדים האחרונים שלה תמות. אין יותר סיכוי. רצה פנינה לחנה ומבקשת, תעשי טובה, תתפללי לקדוש ברוך הוא, שישמור לי את שני הילדים האחרונים. התפללה חנה, והקדוש ברוך הוא שמע לתפילה, והשאיר לה שני ילדים. ושני הילדים האלה נזקפו לזכותה של חנה, וזה מה שנאמר בפסוק, עד עקרה ילדה שבעה, ורבת הבנים אומללה. פנינה שהיו לה עשרה ילדים, גם השניים האחרונים עכשיו נזקפים לזכותה של חנה. שואל הספר דעת שרגא, ואותו דבר ראיתי בספר מעדני שמואל, אם היו ניגשים לחנה ושואלים אותה, תגידי חנה, היום אחרי שברוך השם זכית לבן, בן כמו שמואל, תגידי, לא היה טוב שפנינה כל הזמן עקצה אותך? תגידי, היום אחרי כבר נגמר הכל ברוך השם, 19 וחצי שנים של עקרות, ברוך השם זכית להיפקד, תגידי את האמת, היום שאת יודעת שהיא כל פעם באה ועשתה לך שפן, כל זמן היא באה והיא קנתה אותך, נו, לא היה כדאי? את סולחת לה? מה היא סולחת לה? מוכלת לה בלב שלם? ודאי, מה השאלה בכלל? נו, אז למה היא נענשה בעונש כזה חמור? למה היא נענשה קברה שמונה ילדים? רב חיים שמולביץ הולך במהלך שעניינים של בן אדם לחברו זה עניינים שכמו שבן אדם משחק בפצצות, הוא יגיד, הוא משחק עם פצצה ויגיד, סליחה, לא התכוונתי. פצצה מתפוצצת. רב חיים שמולביץ מביא גמרא במסכת כתובות, שהגמרא מספרת על רב רחומי. רב רחומי היה מגיע הביתה אחת לשנה בערב יום הכיפורים. הוא היה מגיע הביתה, מתפלל מנחה, והולך הביתה לסעודה מפסקת. יום אחד הוא בא, התפלל מנחה, התעכב שם בלימוד התורה, הגיע כבר שעת הסעודה, ואשתו רואה שהוא לא מגיע. היא מתחילה לבכות. באותו רגע שהיא בוכה, אומרת הגמרא, יצא מלמעלה מהתקרה קורה, נפלה על ראשו של רב רחומי והרגה אותו. שואל רב חיים שמולביץ, מה היא הרוויחה? היא בכתה כי היא התגעגעה לבעלה, עכשיו היא קיבלה בעל מת, עכשיו היא נהייתה אלמנה, מה היא הרוויחה מזה? אומר רב חיים שמולביץ, זה לא שייך. פגיעה בשני זה פגיעה, אם אתה פוגע בשני, רוצה או לא רוצה, זה מתפוצץ. הולכת חנה, ומדי הייתה אומרת לפנינה, אני מוכל אלך בלב שלם. אבל המציאות היא שהיא פגעה. באים חז"ל ואומרים לנו, תקראו את ההפטרה של שמואל ביום ראש השנה, ותלמדו מה זה דקדוק הדין, שהקדוש ברוך הוא מדקדק על פגיעה בבן אדם לטובתו. פנינה התכוונה לשם שמיים, אומר רב לוי. היא רצתה שיבלט שמואל. אבל מי התיר לך לפגוע בשני? מי התיר לך? כותב המהר"ל דיסקין, כותב המהר"ל דיסקין בפרשת משפטים,
כל כלמנה ויתום לא תענון, אם אנו תענה אותו שמוע אשמע צעקתו. פירוש, כותב המהר"ל דיסקין, אף אם אתה מענה אותו כדי שאשמע צעקתו כמו שעשתה פנינה לחנה, גם אם אתה מענה אותו מתוך מטרה שאני אשמע את הצעקה שלו ואני אפקוד אותו, אף על פי כן, וחרה אפי והרקתי אתכם בחרב, והיו נשכם אלמנות ובניכם יתומים. המטרה אינה מקדשת את האמצעים. זה שאתה רוצה לגרום לכך שיהיה לו ילדים, לא מתיר לך לפגוע בו. כותב הדעת שרגא, שלכן תקנו לנו רבותינו לקרוא את ההפטרה הזאת ביום הדין, כדי שנבין עד כמה הדין בשמיים הוא נורא והיום. אין לנו את הצורך להיכנס לדברי רבותינו על חרדתו של רבי יוחנן בן זכאי, דיברנו על כך בשנים עברו, אבל כאשר אנחנו מתבונים בדברי רבותינו בגמרא במסכת ראש השנה, שואלים מלאכי השרת את הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, ראש השנה הוא יום טוב, ראש השנה זה ראש חודש, למה לא אומרים הלל? הלל! ראש חודש, יום טוב, למה לא אומרים הלל? אומר הקדוש ברוך הוא תשובה למלאכי השרת, אפשר? מלך יושב על כיסא דין וספרי חיים וספרי מתים פתוחים לפניו וישראל אומרים שירה? הקדוש ברוך הוא אומר, איך אדם מסוגל לשיר בראש השנה? איך הוא מסוגל? הקדוש ברוך הוא בטוח שאנחנו בראש השנה נמצאים במצב שאף אחד לא מסוגל להוציא מילה מהפה. אז אם אתה לא מסוגל, איך אתה מסוגל לשיר? לשיר צריך לשמוע שאתה שר, אבל אם אתה כולך רועד מפחד, איך תשיר? ואני רוצה לשאול את הציבור פה, שבוע לפני ראש השנה, מישהו רועד? יש שירה. טוב, אשריך. ודאי שהאדם שרועד לפני ראש השנה, אדם כזה מובטחת לו שנה טובה. למה? כי הקדוש ברוך הוא אומר בפרשת השבוע שלנו, והגאון רב לייב חסמן כך היה פותח את השליחות בישיבה, רבותיי, הוא אמר, אין בן אדם שהקדוש ברוך הוא לא מוכן לסלוח לו. לכל בן אדם באשר הוא אדם, לכל מעשה יש תשובה וכפרה. שלבים בתשובה, שלבים בכפרה, תהליך ארוך. מעשה אחד יש לו תשובה ביום המוות, חילול השם. כל מעשה יש לו תשובה, עבר אדם על מצוות עשה ועשה תשובה, מוכלים לו מיד, עבר על לא תעשה תשובה ואיסורים, עבר על ארבע מיתות בדין, יש עניין של תשובה, ויום הכיפורים ואיסורים מחפרים, כל דבר יש לו כפרה. אדם, למה חילול השם עד המוות? רבנו יונה כותב שאדם שעשה חילול השם שיעשה קידוש השם, כך הוא כותב. אמר רב לייב חסמן, ישנו אדם אחד שהקדוש ברוך הוא מעיד שהוא לא מוכן לסלוח לו, מי זה? והיה בשומו את דברי העלה הזאת, הוא שומע מה נעשה, איזה עונשים אמורים לקבל אנשים שעוברים על חטאים, והתברך בלבבו למור, הוא נהיה בבא, הוא כבר מברך את עצמו, והתברך בלבבו למור, הוא מברך את עצמו. מה הוא מברך את עצמו? שלום יהיה לי. איך אומרים בעברית? Don't worry, שלום יהיה לי, לא לדאוג, יהיה בסדר. מה קרה? ברוך השם, אני חי כבר 50 שנה, שנה שעברה לא הייתי פחות גרוע מהשנה, ברוך השם גם לא השתניתי לטובה, אותו דבר אני 50 שנה, וברוך השם אני צף מעל המים. נכון, פה ושם לא השגתי את היעדים, רציתי להחליף את האוטו השנה, לא הצלחתי, אבל בגדול, הלוואי שזה ימשיך ככה. אז אם אני אוכל תפוח בדבש, וגם ראש של דג, וגם ראש של כבש, וגם אני אוכל אננס, וגם סרדין, וגם גזר, מי יכול עליי? אני מסודר. ואני גם מברך, אוכל רימון ומברך. היא רצון שירבו זכויותינו כרימון, הוא אין לו זכות אחת. אוכל חצי רימון ואומר, היא רצון, הוא בטוח, איך שהוא גמר את הרימונים, התמלא לו עסק מלא מצוות.
אומר לו, תשמע, מה זה העיר הצהוב? אומר, מה אני... אוכלים רימונים והקדוש ברוך הוא מכניס זכויות. לא אכפת לו, לילה אחד לאכול רימונים לא אכפת, אפילו מיץ רימונים, זה סגולה, אומרים לכל מיני דברים. מוכן לאכול מיץ רימונים. אומרת התורה, הקדוש ברוך הוא אומר, אדם שמברך את עצמו, ואומר, שלום יהיה לי. הוא שומע את כל הכללות שכתובים כאן, שמע את העלה, הוא אומר, לא לדאוג, מה אתם מודאגים, מה קרה? גם הלכתי, אומר אבן עזרא, כי בצדקת הצדיקים אחיה. הוא הולך בערב ראש השנה לרב, נותן לו את השמות של המשפחה, שם לו בכביס של 500 שקל, אומר, קח את התיק, תפל בו. אני נוסע לרמדה לחגים. קח את התיק, תייצג אותי. בסדר, נבוא אחרי החגים, הכל עובר בסדר, נשפר אותך. הוא בטוח בצדקת הצדיקים, הוא מסודר. לא יובה השם סלוח לו. לכולם הקדוש ברוך הוא מוכן לשלוח, חוץ מהאדם הזה. למה זה? למה הקדוש ברוך הוא לכולם מוכן לשלוח, חוץ מהאדם שאומר שלום יהיה לי? אומרת הגמרא, האדם אומר, כל האומר הקדוש ברוך הוא ותרן. גרסה אחת אומרת, יוותרו חייו, יוותרו בני מאב. למה? אומר האדם, הקדוש ברוך הוא ותרן. באמת, הקדוש ברוך הוא מוותר, אני בא... אני עושה, אשמנו, בגדנו, גזלנו, אמר דופי, ישרנו, עושה חזק על הלב, חזק, עוד פעם, עוד פעם. עכשיו מתחיל סליחות כמה פעמים, וכל הזמן, למה לא תשלח? קדוש ברוך הוא רחמן, באמת אני אומר לכם. אז למה מי שאומר, הקדוש ברוך הוא ותרן, יוותרו בחייו? כותב רב דוד אקשר, אדם חוטא, והוא מפחד מהעונש, חטא, היצר הרע לקח אותו, היצר הרע החטיא אותו. אין מה לעשות, החטיא אותו. הקדוש ברוך הוא שם אותנו כאן בעולם הזה מול יצר הרע, יצר הרע הוא מלאך, אנחנו בני אדם, הוא מנסה להחטיא אותנו על כל צעד ושעל. מחטיא! אדם חוטא, הוא אומר, וואי וואי, מה שאני הולך לקבל על זה. מה אני הולך לקבל על זה? הוא יושב ורועד מפחד מה הקדוש ברוך הוא הולך לעשות לו. פירוש הדבר שהוא עדיין לא פרק עול, יש לו אימא סמלכוס עולוב. יש לו אימת מלך עליו, הוא יודע שיש קדוש ברוך הוא, הוא רועד מפחד. בן אדם שלא מפחד, הוא אומר, שלום יהיה לי, לא לדאוג, אני אוכל גזר, אכלתי תפוח בדבש, אכלתי רימונים וראש של כבש, אני לא מפחד. הסגולה של המצוות האלה יגנו עליי, אין לי מה לפחד. אומר לו הקדוש ברוך הוא, אתה שומע את כל העלות ואתה אומר, שלום יהיה לי. לא יובה השם סלוח לו, האדם הזה הקדוש ברוך הוא לא מוכן לסלוח לו. אם ככה בא אדם ואומר, ריבונו של עולם, הקדוש ברוך הוא ותרן, לא צריך לפחד מהעונש, הקדוש ברוך הוא מוותר. אדם כזה פרק מעצמו עול, הוא כבר לא מפחד משום דבר. והאלוקים עשה שיראו מלפניו. המטרה בבריאה שיפחדו מהמלך. אם ככה אנחנו יכולים להבין יסוד נפלא, והיסוד הזה יכול ללוות אותנו בימים הנוראים הבאים עלינו לטובה. באים חז"ל ואומרים פרשת ניצבים, זו הפרשה שמקדימה את ראש השנה. אתם ניצבים היום כולכם לפני השם אלוקיכם. כולם מתייצבים לדין. כולם. מאחל מהראשים והכותב עציך ושואב ממך. אומר רש"י דברי התנחומה, אתם ניצבים היום, שומעים עם ישראל 98 קללות, מתחילים לרעוד מפחד. אומר להם משה, אל תפחדו, הרבה הכעסתם לפני המקום ולא עשה עמכם כליה. אז שאלנו, מה עשה משה? לוקח עזרא, אוסף את כל עם ישראל בראש השנה, מקריא להם את הקללות, כולם בוכים ומתאבלים, אומר, רבותיי, לא לבכות, ראש השנה היום, לכו לכו משמנים, שתו ממתקים, כי חדבת השם עם אתכם, מה אתם מפחדים? התשובה פשוטה, כשראה משה רבינו שהם מפחדים, זה סימן שיש עליהם אימת המלכות, יש אימת המלכות עליהם. כשרואה עזרא שקוראים את הקללות והם רועדים מפחד ומתחילים לבכות, אומר, אתם יכולים מהר ללכת לאכול גזר, אין בעיה, תאכלו בשר ותאכלו משמנים, זה סימן שהלב שלכם בסדר, הלב שלכם הוא לא לב של אבן. אבל כשבן אדם בא ואומר, שלום יהיה לי, אין מה לפחד. אדם שאומר את הדבר הזה, אומר הקדוש ברוך הוא, לא יובה השם סלוח לו.
כותב רבי ישראל סלנטר באור ישראל איגרת זין, מה יחרד לב האדם האוהב את עצמו ואוהב את בני ביתו להיטיב את דרכיו, ולכל הפחות זה השלב הכי קטן בתשובה, לשבור את רוחו בשברון ליבב, אשר הוא היסוד הראשי להיות מגן על הסכנה הגדולה. וזה הגמרא במסכת ראש השנה אומרת, כל שנה שרשה בתחילתה, אם אתה מפחד מן הדין, אם אתה מפחד מתעשרת בסופה. חז"ל אומרים, שום תשים עליך מלך שתהה אימתו עליך. זה המהות של ראש השונה. אם אתה מפחד מיום הדין, אם אתה מפחד מיום הדין, עדיין התקווה שלך גדולה. מסביר האח של המהר"ל את הפסוק שאמר שלמה המלך, יש נשפה ולא משפט. איך ייתכן שאדם נשפה ולא משפט? אומר אחי המהר"ל, ונראה לי כוונת הכתוב לומר, יש נשפה אדם שלא מפחד מהמשפט. אדם שאומר לא משפט, לא מפחד משום דבר, היה הכל בסדר 50 שנה, אין סיבה שיהיה אחרת. יש נשפו, זה עצמו יכול להביא עליך סיבה של מוות, כי על זה נאמר לו יובה השם שלוח לו. אנחנו נמצאים בשבוע האחרון של ראש השונה. האמת היא שאפשר עוד להרחיב ולדבר, התחלנו רק על הקצה של התחלת העבודה של ראש השונה. בראש השנה עיקר העבודה זה להמליך את הקדוש ברוך הוא. תשובה צריך לעשות השבוע, זמן בסדין 30 יום, זה הזמן שהקדוש ברוך הוא מחכה, נתתי לכם 30 יום לתשובה. הזמן של ראש השונה זה להמליך את הקדוש ברוך הוא, מלוך על כל עולם כולו. אבל צריך לדעת שישנו דבר אחד שאני חושב שהוא פתח הצלה גדול ליום הדין. אפשר בעזר השם יסבורך עם זה לבוא בעזרת השם ליום הדין. ודבר נפלא, ראיתי בספר של הרב פישר, הרב הגאון רבי ישראל ינקה פישר זכר צדיק לברוכה, בדרשה שהוא נסע לפני הקייס, הוא מביא שם משל, והמשל הזה אולי יכול להביא אותנו קצת לתקן את מעשינו בשבוע האחרון. כל אדם יודע, הוא אומר, כל אדם ששכר דירה יודע שהוא בא לדירה, הוא רוצה לזכור אותה, הדירה מתאימה לו, ארבעה חדרים, רוצה לזכור אותה, כמה עולה? עולה 750 דולר. בא לדירה, אומר, בסדר, אתה רוצה לזכור, בבקשה, תן לי כסף מראש. למרות שעל פי הלוחס שכירות משתלמת בסוף, הוא רוצה כסף מראש, ככה הוא רוצה. אחד רוצה שלושה חודשים, אחד רוצה חצי שנה, אחד רוצה שנה מראש. תביא כל הכסף מראש. לא, לא צריך. טוב, אין לו ברירה, הוא משלם. עושים חוזה, ובחוזה כתוב סעיף, הסוחר מתחייב להחזיר את הדירה כפי שקיבל אותה. נקייה, מסודרת, מוכנה לדיור. הסוחר יפקיד צ'ק ערבות בנקאית 20,000 שקל, למקרה והדירה לא תחזור למצב שקדמותה, השתמשו בצ'ק הזה כדי לקחת את ה-20,000 שקל לשיפוצים. יופי, חותמים חוזה, חגר הבן אדם שנה, מסתיימת לה השנה, סוף השנה מגיע. פונה הסוחר לבעל הבית, אומר, אדוני, אתה מוכן להזכיר לי את הדירה לשנה נוספת? אומר לו, כן, בשני תנאים. תשלום מראש לשנה, ואני רוצה לבוא לראות את הדירה, איך היא נראית, אם לא הרסת אותה. נו. בא הבן אדם, אומר, וואי וואי וואי, מה אני עכשיו עושה? הוא בא לראות את הדירה. יש לו בלי עין הרע בבית, חמישה ילדים, שקיבלו לאפיקומן ארגז כלי עבודה, והם לקחו את ארגז כלי עבודה ובדקו בכל מקום בדירה איפה יש עמוד, איפה הקיר הוא קיר גבס, איפה הוא בלוק 10, איפה הוא בלוק 20. לקחו מסמרים של 10 סנטימטר 20, וכל פינה דפקו שיהיה ברוך השם מחוררת כקבורו. נו, דפקו פטישים, אומר הבן אדם, יבוא עכשיו הבעל הבית לדירה, יראה מה נעשה פה בר מינן, הוא תופס אותי, זורק אותי מהחלון.
מה עושים? הוא מגיע עוד חמישה ימים. צלצל מהר לצבאי, אומר לו, הלו, תבוא מהר דחוף, אני צריך צביעה של דירה בשלושה ימים פיקס, כולל פוליש. אין בעיה. מגיע הצבאי, רואה כל הדירה, בן פורת יוסף, בורות בורות. פתאום אומר, אדוני, פה זה לא צביעה, פה זה בנייה. צביעה אתה מדבר, פה צריך חברת בנייה, חפצי בה. כמו לעשות דירה כזאת מחדש, מה אתה מדבר? דניה סיבוס, אתה מדבר איתי על צביעה? אומר, אדוני, תביא מה שאתה רוצה, חברת בנייה, אני צריך שלושה ימים דירה פיקס. נכנסים מהר קבלנים, סותמים חורים עם שלייק, צוברים פה גבס, עושים, עובדים, יצאת לחמת, לא את הנשמה, ביום הרביעי באים עם ריזיין, עושים כזה פוליש, הדירה מבריקה, מגיע אבל הבית, רואה, איזה דירה, אומר, באמת דירה יפה, כל הכבוד לך, אתה שומר עליה יותר ממני, אין בעיה, הוא אומר, מזכיר לך את הדירה, אתה יודע מה, אפילו מוריד לך 30 דולר מזכירות, כזה בחור טוב אתה, אבל מה יעשה אם יבוא אבל הבית, נמצא את הדירה מחוררת, מה הוא עושה? תופס אותו, זורק אותו מהדירה, ניגש לבנק, מוציא 20 אלף שקל, מתחיל לעשות את השיפוצים צ'יק צ'ק. מי משאיר בן אדם כזה? עוד ליום אחד בדירה. שואל הגאון רבי שאול ינקה פישר, כתוב במדרש שבשור שנברא האדם הראשון, טייל איתו הקדוש ברוך הוא בעולם ואמר לו, תראה, כל מה שעשיתי בשבילך עשיתי, כל מה שבראתי בשבילך בראתי, ראה שלא תחריב את עולמי, זו דירה שלי, אל תקלקל אותה. בראש השנה הקדוש ברוך הוא נותן לנו רשות לגור בעולם שלו לשנה אחת. הסחירות מסתיימת ביום חמישי הבא, בעלות השחר מסתיימת הסחירות, ואנחנו מגישים בקשה, ריבונו של עולם, תן לנו לגור פה עוד שנה אחת. מגיע בעל הבית לבדוק את הדירה, איך נראית הדירה, כמה חורים עשית בה, כמה קלקולים עשית בה, ואתה בא מבקש, תן לי בקשה לגור פה עוד שנה. אומר, למה? תראה איזה חורבן עשית לי. לא די שתביא אתך צ'ק מראש לשנה, צריך לראות שלא הרסת את הדירה. אדם שיודע שביום חמישי הבא מתחדש החוזה, והוא יודע כמה חורים הוא עשה, כמה קלקולים הוא עשה בדירתו של הקדוש ברוך הוא, מה עושה האדם? הוא חייב להכין כסף מראש לשנה. דבר ראשון, שהבעל הבית יהיה לו, הנה כך, 750 לשנה, כך 9,000 מראש. ורצוי לשים את זה בשטרות של 20, שזה ייראה נפוך. רואה הבעל הבית, יש מלא שטרות, הוא כבר נרגע. השלב הבא הוא מביא מהר צבאי לסדר את הבית. אומר רבי ישראל ינקה פישר, שבוע נשאר. שבוע אחד נשאר להביא מהר כסף מראש, שזה תורה ומעשים טובים, ולתקן את החורים שעשינו, את הלויססה ועשה, לעשות עליהם תשובה. נו, איך עושים תשובה? שבוע ימים, שלושה שבועות היה מאחורינו, נחנו, נשאר שבוע של אלול, מגיע זמן בסטין. לאחר השבעה ימים האלה, אם נפל האילן ונפל הכותל אתה חייב, נתנו לך 30 יום להתכונן. איפה היית? חודש אלול זה אני לדוידי ודוידי לי, הדוד רק נותן. הרויה בשוישנים י"ג מילי דרחמים, איפה היית חודש? ישנה עיצה אחת, והעיצה היא פשוט מאוד, יש מאוזניים, והמאוזניים האלה בצד ימין יש מצוות ובצד שמאל יש עבירות, והמאזניים האלה נמצאים בראש השנה לפני הקדוש ברוך הוא. כל המעשים באים לפניו, והדרך היחידה היא למלות את צד ימין של המשקל, שיהיה עוד ועוד מצוות, או בדרך אחת, לסלק מהר מהצד השמאלי עבירות, כדי שיהיה ריבוי מצוות. חז"ל מגלים לנו שבן אדם מקבל על עצמו לעשות מצווה. הוא מקבל על עצמו מצווה, הוא עדיין לא עשה אותה. אבל הוא מקבל, הוא אומר, לא עכשיו, משבוע הבא. אפילו שהוא עדיין לא התחיל, אומרת לנו התורה, כיוון שקיבלת, כאילו עשית.
מאיפה לומדים את זה? מפסוק בפרשת בו. וילכו ויעשו בני ישראל. וכי מיד עשו שואלים חז"ל, והרי לא עשו עד 14 לחודש. על מה זה וילכו ויעשו? כיוון שקיבלו עליהם לעשות, מעלה אני הכתוב כאילו עשו מיד. בן אדם חותם הוראת קבע לקופת העיר. חותם הוראת קבע $10 לחודש. התשלום הראשון יוצא לפני ראש השנה. יש לו עוד 10 תשלומים שיצאו בשנה הבאה. התחלת לעשות? כל הכסף שאתה אמור לתת כבר נמצא על המשקל של צד ימין כבר השנה. אתה מקבל עצמך ריבונו של עולם קבלה. השנה אני הולך להוסיף עוד שעה של לימוד תורה. עוד שעה, ריבונו של עולם, אני מבטיח לך. שנת תשס"ח עוד שעה של לימוד תורה. תעשו חשבון. החופץ חיים שיום הדילול הדילי זה היום עשה חשבון. בכל דקה אדם מדבר 200 מילים. 200 מילים אדם מדבר בדקה. בשעה של לימוד תורה נכנסים 12,000 מילים. 12,000 מילים בשעה. כל מילה של תורה שקולה כנגד תרי"ג מצוות. תעשו חשבון כמה מצוות ישנם בשעה של לימוד תורה שאדם מקבל על עצמו היום לעשות בשנה הבאה. הוא מבטיח שהחל מג' תשרי הוא מצטרף לדף היומי. הוא מקבל עצמו שיעור, לא יזוז מזה. 365 שעות בשנה הבאה, שנה הבאה זה יותר בשנה מעוברת, כפול 12,000 דברי תורה בדקה, בשעה, כפול 613 מצוות, תיקחו מחשב, תעשו קלקולטר, בשעה אחת בשבת, כל דקה שווה 1,000 שעות. אז תעשו חשבון בהבטחה של רגע שאדם מבטיח היום, ריבונו שלם, אני הולך ללמוד כל יום עוד שעה. מה הולך להיות לו על כף המאזניים? מה מתפסף לו ברגע? מיליארדים של מצוות ברגע אחד. אדם מקבל עצמו, ריבונו שלם, אני גומר להוריד את התפילין, לא עוזב את בית הכנסת בלי שני הלכות. מבטיח לך שני הלכות כל יום. מבטיח לך שני משניות כל יום אחרי מנחה. מבטיח שני הלכות, שני משניות, שניים אחרי שחרית, שתיים אחרי מנחה. כפול 300-400 יום בשנה הבאה, כפול כל מילה, כפול 613 מצוות, תעשו חשבון ברגע אחד כמה כסף מראש יש לכם להביא למזכיר. נו, מי מאיתנו לא ינצל את הרגע הזה לבוא ולקבל על עצמו קבלות שיתפסבו לו לצד ימין של המשקל כדי שאז יוכרע לו לטובה השנה. אנחנו נמצאים בסיומה של שנה, בסייעתא דשמיא, זכינו שנה שלמה למסור כאן שיעורים, וזכינו ברוך השם, זיכה אותנו הקדוש ברוך הוא ללמוד וללמד. דבר ראשון, כפי שדיברנו, צריך להודות לקדוש ברוך הוא. אחרי שאדם מודה לקדוש ברוך הוא, זה זמן לבוא לבקש. אחרי שמודים על שנה שעברה, אפשר לבוא לבקש גם על השנה הבאה. כשם שזכינו בסייעתא דשמיא לשבת וללמוד בצוותא ולהגות בתורת השם, יהי רצון שזכות התנאים והאמוראים וזכות הראשונים והאחרונים שלמדנו והגינו בתורתם יעמדו לנו בעזר השם להתברך כולנו, כל אחד ואחד בנפרד, וכולנו יחד עם כל בני משפחותינו להתברך בשנה טובה ומתוקה. ויהי רצון שהקדוש ברוך הוא ישלח בריאות שלמה למי שצריך בריאות, והקדוש ברוך הוא ישלח פרנסה לכל מי שצריך פרנסה, והקדוש ברוך הוא ישלח בעזרת השם זיווג הגון למי שצריך זיווג, והקדוש ברוך הוא יפקוד בבנים את מי שצריך בנים, והקדוש ברוך הוא יתמיד בריאותנו בעזר השם ויתמיד פרנסותינו, ויהי רצון שלא ניגע לריק ולא נילד לבעלה, ויהי רצון שיקוים בנו הכתוב כי בי ירבו ימיך ויוסיפו לך שנות חיים. לחיים טובים תכתבנו אלוקים חיים, כותבנו בספר החיים, ככתוב ואתם הדבקים בהשם אלוקיכם, חיים כולכם היום, אמן ואמן. רבי חנניה בן עקש אומר, אתה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל, ופיכך יבל התורה ומצוות שנאמר, אדוני חופץ למעשית, כה ידי תורה ויאדיר.